ברטל אמר כי אין ספק שהמחויבות למטופלים והמחוברות לבית החולים היו הסיבות העיקריות למשיכת המכתבים. בתוך כך, ארגון הרופאים המתמחים מרשם הודיע על פעימה נוספת של מכתבי התפטרות. הארגון מסר כי זו התשובה לאיומים ולהפחדות. עוד ועוד מתמחים חותמים על מכתבי התפטרות ולהמשיך להגיש אותם כל כמה ימים. תודו שלא, לזה לא חיכיתם, אבל נראה שזה גם היה צפוי. שינויים בתנועת הרכבות באזור נתב"ג, מודיעין וירושלים בשל עבודות בימי שישי ושבת בתאריכים 16 ו-17 בספטמבר. בשל העבודות, בימים אלה לא יפעלו רכבות בקווים ירושלים יצחק נבון, תל אביב סבידור מרכז ומודיעין מרכז תל אביב סבידור מרכז. הרכבת תפעיל מערך היסעים חינם בין תחנות תל אביב סבידור מרכז לבין נתב"ג ובין תחנות מודיעין מרכז ותל אביב סבידור מרכז. תנועת הרכבות, כך מוסר כתבנו רועי רובינשטיין, תחזור לסדרה ביום ראשון 18 בספטמבר. מסיימים בתחזית מזג האוויר. ולהצטרף לסטנדרט הבריאות הגבוה בישראל עם בחירת מנתחים באסותא מקבוצת מכבי ללא תשלום נוסף. להצטרפות למכבי התקשרו כוכבית 4535. היום חלה ירידה קלה בטמפרטורות, בעיקר בערים ובפנים הארץ, אבל עדיין חם מהרגיל לעונה, עם עומסי חום כבדים עד קיצוניים ברוב האזורים. מחר לפחות תורגש הקלה. ולהצטרף לסטנדרט הבריאות הגבוה בישראל עם הכי הרבה רופאים מומחים. להצטרפות למכבי התקשרו כוכבית 4535. ניל שפירה מביא בצהריים את החדשות לשידור, ועד כאן בחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, יום רביעי בשבוע. אנחנו חברים יקרים, מה שלומכם? בשעה טובה ומוצלחת, מכבי חיפה הודיעה באופן רשמי על החתמתו של הבלם הצרפתי דילן, את שמו הפרטי אני מכיר, אבל את שם המשפחה שלו כנראה שעד סוף העונה אני לא אצליח להגיד, אז אני אקרא לו רק בשמו הפרטי. אם אתם רוצים לנסות, בבקשה שלכם בהצלחה. שם מכבי חיפה תנסה בהקדם לסגור את האזרוח של אלי מוחמד, בשביל לסגור כמה שיותר מהר את עסקת הבלם השני. זה מה שאני מבין, שהדבר מותנה בדבר הזה. אני לא יודע איך שלמה וייס עשה לנו סדר בסיפור הזה. אמש בדוח המטרה הושגה, אפשר להגיד. מכבי חיפה ניצחה 1-0 את בני סכנין, משער ראשון בקריירה של שון גולדברג, אחרי טעות גדולה מאוד של גד עמוס. כדורגל כמעט ולא ראינו, אבל בתקופה כזו עמוסה מבחינה פיזית ומנטלית, יש רגעים במשחקים כמו אתמול שצריך לדעת לסמן וי, לקחת את שלוש הנקודות ולהמשיך לעבר המטרה הבאה, שהיא הפועל באר שבע בטוטו טרנר כבר ביום שבת. בקיצור, ימים מטורפים של כדורגל לפנינו. ממש לפני שעה, שעתיים, מכבי פרסמה את מחירי המנויים למשחקי ליגת האלופות בסמי עופר. תכף נעבור על המחירים ונבדוק הכל. יש לנו פה היום אוהדי מכבי חיפה, גם ירדן וגם דורון, ילדים מקסימים וחמודים, שבאו קצת לראות את התוכנית מאחורי הקלעים. אני מקווה שהם ייהנו. חברים, בואו נתחיל. אהלן, שלמה וייס, מה העניינים, שלמה, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? בסדר, שלמה, תשמע, יש כל כך הרבה על הפרק, כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה נושאים שאני רוצה שאנחנו נעבור עליהם. בואו נתחיל קודם כל עם כל מחירי המנויים ואיך שהדברים האלה בחוץ כרגע. מה אומרים האוהדים? כן, אני יכול להגיד לך שאני, גם דיברנו וחשבתי שהמחירים בסופו של דבר מאוד הוגנים, אבל זה היה אובייס מבחינתי, היה מכבי חיפה הייתה צריכה להקל על המחירים. אני יכול להגיד לך שבשעה מעט שהתפרסם, דיברתי עם לא מעט אוהדים כדי באמת להבין את הלך רוחות. אני יכול להגיד לך שזה מאוד חלוק, והרבה מאוד אוהדים גם לא מבסוטים כמו שאני חשבתי שהמחירים הוגנים. במיוחד, אנחנו מדברים על יציאה המשפחות. אוהדי יציאה המשפחות, אני יכול להגיד לך שדיברתי עם כמה וכמה ומאוד כועסים, הם אומרים, צריך להגיד, כ-600 שקל ליציא המשפחות, בין 530 ל-600 תלוי אם אתה מחזיק גרין פלוס או לא. בוא נגיד, נהיה יותר מדויקים, 600 שקל לבן אדם, זאת אומרת ילד שיושב ביציא המשפחות, 200 שקל עולה לו כרטיס. עולה לו
לו כרטיס. אבל מה אומרים לי אנשי יציא המשפחות? זה יציא המשפחות. זה מוגדר כיציא המשפחות. אז רוב האנשים ורוב ההרכב שם זה נגיד אבא וילד, אבא ושני ילדים. אני יש לי חברים שהם שם אבא ושלושה, וזה גם, זה כסף. בדיוק, והם אומרים, ואתם עכשיו אומרים לנו לשלם בערך 800 שקל על כל משחק בליגת אלופות. עכשיו הם אומרים שזה משהו לא אפשרי מבחינתם, זה יציא המשפחות. והדבר המרכזי, אתה יודע, לי זה נראה מאוד הוגן המחירים, אני חייב להגיד, אבל הם אמרו לי משהו נכון, הם אומרים, זה מאוד הוגן כשמדובר על, אתה יודע, שזה משחק ראווה, זה אפילו יותר מהוגן. אבל פה אנחנו מדברים על משחקים של מכבי חיפה, אותנו לא מעניין אם זה מסי, אם זה רונלדו, אנחנו מגיעים נגד נס ציונה וחדרה, אנחנו באים לראות את מכבי חיפה. אנחנו לא באים לראות קבוצה אחרת, זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא הטרמפיסטים שעכשיו פתאום רוצים לראות את מסי, אנחנו באים, תמיד. אז לקחת לנו, כי מסי מגיע 800 שקל למשפחה של הרכב של ארבעה למשחק אחד, זה מטורף מבחינתם. והם אומרים שאת צריך להתחשב בעניין הזה, אני יכול להגיד שבאמת זה חלוקות דעות, רגע ועוד דבר אחד, וגם ביציע הצפוני, שבאמת זה 150 שקל כרטיס, זה הוגן, אמור להיות, אבל הם אומרים, זה מזכירים, רובם שם חיילים, רובם נערים, רובם נוער, ובשביל ילד נוער, אחרי שהוא שם כבר כסף למנוי, אחרי שהוא נוסע למשחקי חוץ, אחרי שלפחות משחק אחד בחול, בליגת אלופות הם רוצים לחוות, לשלם עוד 450 שקל, גם זה הרבה. אז עוד פעם חלוקים, כי גם צריך להגיד את האמת, יש הרבה אוהדים גם שמהצד השני אומרים, כן, המחירים מוגנים, טוב שמכבי חיפה למדו את הלקח מהקונפרנס, לא נתנו לנו מחירים באמת בשמיים מופקעים שאז לא הם מגיעים, אבל בהחלט העניין הזה מעורר הרבה הרבה אמוציות אצל הקהל של חיפה. גם יש בעיה עם החנייה, שעוד כמה אנשים שדיברו איתי על נושא החנייה. נכון, דיברו איתי גם על נושא החנייה, עוד פעם, זה אני ממש דיברו איתי לפני השידור, שניים על הנושא הזה של החנייה, ואני לא יכלתי לבדוק אם זה באמת נכון, הם טוענים שמכבי חיפה... אגב, סליחה, אמרו בתחילת העונה 950 שקל חנייה לכל השנה, ועכשיו גובים עוד 120 שקל. אני לא בדקתי את זה. לא, אני מדבר על דברים שאני מקבל תלונות מאנשים, אני לא מכיר את הנתונים. זה גם מה שלי אמרו, שאמרו שהחנייה היא לכל המפעלים. אז איך פתאום, בגלל שזה ליגת אלופות עוד 120 שקל, וצריך להגיד שגם לטענתם, החנייה עלתה משמעותית השנה בערך כ-200 שקל, וההבטחה הייתה שזה לכל המפעלים. אני לא בדקתי את זה, אבל זה הטענות של שני אוהדים. תראה, אני קיבלתי קצת יותר משני אוהדים, רוב האנשים שפנו אליי זה מיציע המשפחות, שעלויות שם מבחינת האנשים האלו זה המון כסף. שילד בין 7, 8, 9 צריך שעלה 200 שקל למשחק, שזה המון. כן, וגם עוד פעם, דיברנו כהרכב, אני יכול להגיד לך שיש לי חברים ביציע המשפחות, אומנם, אתה יודע, אנחנו עוד בהרכבים קטנים יותר, וחברים שלי הם בדרך כלל אבא וילד, או אבא והאישה והילד חלק מהם, ויש לי אפילו חבר אחד שזה סבא, החתן, ושני נכדים, והם אומרים, שזה מחיר מטורף, וצריך להגיד עוד פעם, אני מדבר איתך על אנשים שאין משחק חוץ שהם מפסידים, אז הם מוציאים הרבה מאוד כסף במהלך השנה, הם היו בחלק מהמשחקים גם עכשיו באירופה, הם ירצו בוודאי... יאות, רואה את מכבי חיפה, אתה צריך המון המון כסף. הרבה מאוד כסף, והם עוד פעם אומרים, אל תחשיב, וזה משהו שהם הדגישו בפניי הרבה מאוד אוהדים שדיברתי איתם, אל תגידו לנו כי מסי ואלה באים, זה מחירים הוגנים, אנחנו באים לראות את מכבי חיפה. זה לא מעניין אותנו ממול. באנו בקונפרנס, אנחנו באים מול נס ציונה, באנו כשהקבוצה לא הצליחה בימים קשים שהיינו... רגע, שנייה, שלמה, בחישוב פשוט, שלמה, משפחה של אב ושני ילדים, יש אפילו גם משפחות יותר גדולות, זה 1,800 שקל בערך. 1,800 שקל לשלושה משחקים, זה 600 שקל למשחק, כן. זה לא זול בכלל. וזה בלי אבא גלידה, אבא קולה, אבא נקניקיה. כן, זה המון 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 הוצאות לאוהדי מכבי חיפה, לפחות אני מקווה, אתה יודע, בסופו של דבר כולם יעשו את זה וכולם ישלמו, אבל רק שנייה, תגיד, מה קורה ביציא הדרומי למשל? 420 שקלים אם אני לא טועה, נכון? כן, עוד פעם, 420 למחזיקי גרינפול. זה גם משהו, למשל, שאומרים לי יועדים, למה ההנחה היא למחזיקי גרינפלוס? אנחנו מנויים, אנחנו לא צריכים גרינפלוס, לא עשינו גרינפלוס, כי אנחנו מנויים, ואפילו חלקם גם כבר מנויים חוץ, אז למה אנחנו צריכים את הגרינפלוס? כן. למה אנחנו צריכים לשלם יותר ממי שהוא לא מנוי והוא מחזיק גרינפלוס? אז תן מנוי ומחזיק גרינפלוס. אז גם על זה דיברו, אבל אני יכול להגיד לך עוד פעם, שדווקא בדרומי ובמערבי, ואפילו חלק מהמזרחי המרכזי, שזה גם 900 שקל, צריך להגיד 300 שקל למשחק, שם מקבלים יותר בהבנה, אני מבין, במשפחות. תראה, יש ויש, יש ויש, אבל הרבה גם באו אליי בתלונות, אני חייב גם להגיד לכל אותם אנשים, אני תמיד שמח להקשיב, תמיד שמח לשמוע, אנחנו פה משמיעים כמובן את מה שאתם חושבים, כמובן שאני מביע את דעתי,
אני לא יודע בסופו של דבר במועדון איך מנהלים את הדברים. אני חושב שבמועדון מנסים לעשות את הדברים יותר טוב או פחות טוב, אבל אין מה לעשות. אני חושב, לדעתי, שהעניין של היציא המשפחות או עוד יציאים זה המון כסף, שלמה, זה יקר. כן, זה המון כסף. שוב, להיות אוהד בתקופה הזו זה המון כסף. זה המון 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 למשפחות, לילדים, לחיילים. אנשים רוצים מטוס, רוצים להיות. זה יקר מאוד. תקופה ממש מטורפת. זה המון כסף, תקופה מטורפת, ואתה גם מבין שאף אחד לא יוותר על זה. לא, ברור, ברור. אני מכיר הרבה הרבה אנשים שאומרים לי, קטן, אנחנו ניקח הלוואה, אנחנו ניקח זה, ניקח זה, ונהיה חלק מהדבר הזה. גם מחברים שאמרו כמה שזה, אין לנו ברירה, אנחנו בטח לא נוותר על זה. אנחנו הולכים פה זה, זה הדובדבן בקצפת שחיכינו לו. אני חושב שכן צריך להגיד שמכבי חיפה לא הפריזה, אתה יודע, דיוויד, שמעתי על לפני, שמדברים על מחירים של 500 שקל. אגב, ועשו בשכל אבל עשו בשכל. אבל עשו בשכל. יותר ממה שלקחו עכשיו לקחת? אני חושב שזה obvious, אני מסכים. אני חושב שזה, עוד פעם, זה לא, זה שמסי מגיע לפה, וזה שיובנטוס מגיע לפה, זה הם לא מגיעים לפה למשחקי ראווה, הם מגיעים לפה למול מכבי חיפה שיש לה מנויים, ואת המנויים לא צריך עכשיו לקרוע. אני חושב שמכבי חיפה עשתה בשכל, אבל שוב, בעניין של יציאה המשפחות, אני יכול להגיד לך שבאמת קיבלתי הרבה טלפונים בשעתיים האחרונות, אני יכול להגיד לך שגם הבנתי שפנו גם למועדון חלק בעניין הזה. שלמה, אוהדי מכבי לא באים לראות את מסי, הם באים לראות את מכבי. נכון? נכון. זה נשמע אולי מצחיק להרבה אנשים, אבל אני, כל החבר'ה שלי שאני מכיר, אומרים לי, אני, ואנחנו באים לראות את מכבי. באנו לראות את מכבי גם שהיה פה לא משנה מי, וגם בתקופות הכי קשות והכי רעות, אוהדי מכבי חיפה היו באים לא בגלל שמסי היה בסמי עופר, בגלל שהם באים לראות את הקבוצה, את החולצה ואת מה שהם רוצים לראות על הדשא. נכון, נכון, חד משמעי. אתה יודע, אוהדי מכבי חיפה בסופו של דבר קונים חולצה של מכבי חיפה לילדים, לא של בן. נכון, נכון. בקיצור, בשורה התחתונה, המון, המון, המון כסף צריכים להוציא עכשיו עוד מכבי חיפה על כל מה שקורה מסביב. שלמה, אני רוצה טיפה להתקדם איתך. מכבי חיפה, המועדון, בתקופה מטורפת של הכנסות, אפילו מחירת פלניץ' שתיקח אותו לדוגמה, מכבי חיפה מביאה במקומו שני בלמים, וואלה, לא מוציאה אליהם אגורה. זאת אומרת, המועדון בסוף השנה הזאת יהיה עם הכנסות C. כן, והוא צריך לטייל את זה, אתה יודע, כשמכבי חיפה עלתה לליגת האלופות, לפני שהיא עלתה, סליחה, למשל חברנו ניסן קאנס כל הזמן דיבר, זה חשוב, זה מהותי, כי זה הולך לעשר שנים קדימה, זה יכול להזניק את המועדון, מכבי חיפה צריכה להשתמש בזה, יש את המודל של רוזנבורג, למשל הנורווגית, שבמשך כמעט עשור, כמעט כל שנה הייתה בליגת האלופות, והשתלטה על הליגה הנורווגית לחלוטין, בגלל שהיא השתמשה בכסף הזה כל פעם לחזק, כל פעם ליצור פער מהיריבות שלה בליגה ולהתקרב יותר לאירופה. אני מאמין במכבי חיפה שהיא תעשה את זה. כמו שאמרת, בוגדן פלניץ' נמכר ב-1.8, זה עוד הכנסות שלא ציפו אליהם, צריך להגיד, היו שמחים שפלניץ' יישאר, אבל בסופו של דבר 1.8 מיליון יורו, זה בערך מכסה כאיבן את ההכנסות וההוצאות על מכירות וקניות של תחקנים העונה. אבל כל מה שקורה עכשיו מליגת האלופות, המון המון הכנסות. מליגת האלופות וכל מכירת הכרטיסים וזכויות שידור, יהיה הרבה עודף. אני מעריך שמכבי חיפה תהיה חייבת, אני בטח סומך על ברק בחר ואלברמן שידעו לתעל את זה כדי להפוך את מכבי חיפה לאפילו יותר. תראה, שלמה, אני אכן איתך, אני מקבל כל כך הרבה הודעות ממאזינים על עניין המחירים. רוב ההודעות שאני מקבל זה אנשים שזורמים על המחירים. כאילו, ממש, בקטע כי גם טסים לפה, גם הולכים לפה. זו תקופה ממש ממש עמוסה לכיס, זה המון כסף. גם דיברתי על זה לפני שעתיים אנשים, באמת חשבתי שהמחירים מוגנים לחלוטין. אני אומר לך, גם אני קיבלתי את אותם, לא חשבתי על יציאה משפחות, הרבה אנשים על יציאה משפחות אומרים שזה תהיה הוצאה מטורפת, הם אומרים, אנחנו יציאה משפחות, כך הוא מוגדר, אפילו כתוב, משפחות, זה אומר שאנחנו כמה אנשים, והיה צריך אולי להתחשב פה, יכול להיות שמכבי חיפה תעשה צעד, אני לא יודע, אבל מכבי חיפה צריך להגיד את האמת, ואמר את זה דודו בזק לפני, לא יהיה מתווה נכון או צודק, כל מדווה יהיה לא הוגן, ואנחנו מנסים לעשות את המיטב. כן, כן, כן. בסופו של דבר זה מה שקורה. שלמה, בוא נתקדם טיפה. מכבי חיפה הודיע על החתמתו של בלם חדש. כן, גם אני לא אגיד את השם משפחה בינתיים. אי אפשר, שלמה. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. שם שלו זה דילן. שם משפחה, הלאה, שלמה, יש פה חבר'ה קצת יותר חריפים ואינטליגנטים ונאורים ממני. בבקשה, אתם מוזמנים. מכבי חיפה בהחלט החתימה את דילן, זה בלם שנמצא כבר כמה ימים בארץ, צריך להגיד, עבר את הבדיקות הרפואיות אתמול, ברק בחר רצה אותו מראש ביחד עם קופריה הוא קיבל, בסופו של דבר קופריה נפל, אז מכבי חיפה תביא גם מצק בכפוף, כמו שאמרת בפתיח שלך, לזרוח, לתושבות יותר נכון, של אלי מוחמד, אם היא לא תתקבל עד יום שישי, יכול להיות שסק יגיד, אני לא מגיע רק כדי בשביל הליגה,
רציתי לבוא... רגע, הוא יגיד שהוא לא מגיע רק בשביל הליגה, בגלל שהוא רצה לשחק בליגת האלופות. יכול להיות, אני לא יודע. לא, אנחנו משערים, אבל מכבי חיפה מבחינתה אין לה בעיה להחתים אותו רק לליגה, נכון? כן, מכבי חיפה רוצה שני בלמים בכל מקרה, תשמח ששניהם יגיעו, אבל אתה יודע, היא לא יכולה להבטיח לו דבר כזה עד שאין את התשבות של אלי מוחמד. אז איפה עומד הסיפור הזה? תראה, מכבי חיפה אתמול והיום אמרו שהם עדיין אופטימיים, שהם באמת יש כניסיון במיוחד של השר חילי טרופר לקדם את העניין עד יום שישי. ברשות האוכלוסין אני יכול להגיד לך שלמשל הכתב שלנו בוואלה יואב איטיאל דיבר עם גורמים שם ברשות האוכלוסין, הם אמרו השרה הבטיחה והשרה תקיים, אם זה עד יום שישי אנחנו לא יכולים להבטיח כזה דבר, כי זה תלוי בכל מיני מסמכים עוד שחסרים. אנחנו מתנהלים מול מכבי חיפה ומול השחקן, אנחנו מנסים, אבל אנחנו לא יכולים להבטיח, לא יהיה עיגול פינות, כל המסמכים צריכים לעבור בדיקה בדיוק, אבל... זאת אומרת, אז סיכוי מאוד גדול שעד יום שישי הוא לא יקבל, אז הבלם השני שאמור להיות פה סק, יכול להיות שהוא לא יהיה. יכול להיות, אם הוא לא מקבל אלי מוחמד, זה יכול להיות, אתה יודע, שחקן ליגת אלופות זה היה מקפצה למכבי חיפה להביא שחקנים, כי תמיד כולם רוצים להיות בליגת אלופות, ויכול להיות, עוד פעם זה הערכה, אני לא דיברתי בטח עם השחקן, אני לא יודע מה עובר לו בראש, אבל כרגע מכבי חיפה עובדתית לא מחתימה אותו, אפילו לא מנחיתה אותו בארץ, כדי לראות מה קורה עם אלי מוחמד. מתי אבל תהיה תשובה? אנשים פה שואלים, מתי זה יקרה, מתי? מכבי חיפה, מתי אמורה להיכנס יותר לעובי הקורה? מכבי חיפה באובי הקורה, חד משמעית. בפנים, עמוק מאוד באובי הקורה, מתנהלת גם מול השר טרופר, גם מול השרה שקד ישירות, מול משרד הפנים, מול רשות האוכלוסין. חד משמעית עושה הכל כדי שזה יקרה. מתי יהיה תשובה? אין עוד הרבה זמן. יום מחר עד יום שישי וזהו, אם יום שישי זה לא קורה, זה לא קורה. אני חוזר איתך עוד פעם שוב לנושא כל הכרטיסים, אני מקבל כל כך הרבה הודעות, חברים, אני מבין, כל אחד ודעתו, יש כאלה שמרוצים יותר, יש כאלה שמרוצים פחות, אי אפשר לרצות את כולם, אנחנו רק מעבירים לכם את האינפורמציה על מה אנחנו חושבים ומה בדיוק הוציא המועדון, לי אין שליטה במחירים, אני לא יכול לשנות את מחירים, אני לא יכול לקבוע מחירים, לא אני ולא שלמה, אבל שוב, הדעות החלוקות לכאן או לכאן, כל אחד ואיך שהוא רואה את הדברים, אנחנו מכבדים את כולם. שלמה, כמו למכבי חיפה סימנה וי ענק במשחק מול סכנין, במשחק כדורגל רע. כן, אתה יודע, בסוף, אחרי כך דיברתי עם אנשים במועדון, אז אמרו לי, היה, לא יודע איך לתאר את זה ברדיו, את ההוצאת אוויר בסוף המשחק. כן. כולנו הוצאנו אוויר, כי באמת השתחרר איזה משהו שעברנו את המשחק הזה, מכבי חיפה קיבלה החלטה, ברק בחר יותר נכון, קיבל החלטה של המשחק הזה, הוא הולך עם הרכב כמעט של מחליפים לחלוטין, כמעט כל הרכב המחליפים. מה זה כמעט? שלמה, שבעה או שמונה אגב? כן, כן, אני חושב שאלי מוחמד, ג'וש כהן. אף אחד לא היה טוב. וזהו לדעתי, רק אלי מוחמד ודין דוד. אלי מוחמד, ג'וש כהן ודין דוד. ואף אחד לא היה טוב, שלמה. אף אחד לא היה טוב, אף שחקן לא היה טוב, אין ספק. אני יכול להגיד שמכבי חיפה בסוף, אתה בטח שחקן תדע יותר ממני אם זה נכון או לא, אמרו שהם לא מבקרים יותר מדי את המחליפים, כי קשה להיכנס להרכב שכולו מחליפים. קודם כל. ואף אחד לא רץ. קודם כל יש בזה הרבה, זה לא קל לשבת כמה חודשים בחוץ, קח דוגמה, אני לא יודע מי, צ'יבוטה, מאור, לא משחקים כמעט בכלל, פתאום בו הופתחו בהרכב, שבעה, שמונה שהם לא שחקן הרכב, לא קל, לא פשוט אף פעם, אבל עוד פעם, אתה יודע, בסופו של דבר כל שחקן שעולה במכבי חיפה, אני לא אוהב תירוצים. זה תירוצים. שחקן שעולה עם חולצה של מכבי חיפה, לא משנה, מחליפים, לא מחליפים. בדיוק, אתה מבין, אני חושב שתירוצים נועדו לבינוניים. ולהתחיל להגיד, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה בינוניות. אז נכון, אפשר לתרץ מהיום, ווואלה, שלמה, עד מחר. בסופו של דבר, אתם עולים, שחקן עולה צריך להביא קבלות. ומי שלא מצליח להביא קבלות... ברגע שניצחו יותר קל, אתה יודע להגן ולהשאיר את האווירה טובה, ו... תראה, חצי שני, חצי שני עם כל השינויים, ושרוב ההרכב כבר היה בפנים, זה היה קצת שונה. לא, גם לא היה משהו, אף אחד ששיחק אתמול לא עשה את העבודה, שאתה הוציא את גולדברג שכבש את השער. אגב, אופרי ארד היה במשחק לא רע אתמול בכלל, אחרי הרבה זמן. היה לא רע בכלל אופרי ארד בגדול, לא משחק טוב של מכבי חיפה, אבל שלמה, מניסיון שלי, בתקופה כזו, וואלה, לא מעניין בכלל. לא מעניין. לא מעניין, וזה מה שמכבי חיפה אומרת, אנחנו צריכים לצלוח עד נובמבר. עם כמה שפחות לאבד נקודות. אתה יודע כמה שפחות, שלמה? סליחה שאני קוטע אותך. כמה שפחות פציעות, כמה שפחות הרחקות, וכמה שפחות איבודי נקודות. אני חושב שמשחקים כאלה מהסוג הזה, כי שמעתי המון ביקורות וקראתי ביקורות, ואני מכבד את כולם, משחקים מהסוג הזה בסופו של דבר, זה משחקים שבחודש מאי אתה אומר, וואלה, תשמע, עשיתי בדוח השלוש נקודות מכלום. אלה ניצחונות, שבסוף הדרך מביאים לך אליפות, אין מה לעשות, אי אפשר בכל משחק לבוא ולתת הצגה. נכון,
נכון, והשחקנים היו מאוד מרוצים, אתה יודע, אף אחד לא דיבר לעצבני אחרי המשחק, הם מרוצים, אמרו, לקחנו 3 נקודות, זאת הייתה המשימה, זה היה ברור מראש, הולך להיות 2 משחקים מאוד מאוד קשים, גם הפועל באר שבע, גם ליסבון, בדרך הטיסה, היא לא טיסה פשוטה, היא לא קפריסין, היא לא יוון, 6 שעות טיסה. עד שכך שאתה קודם כל יש לך בשבת טרנה, שזה משחק כולה. אני אומר, שבת באר שבע, טיסה ביום ראשון, ליסבון ביום שלישי, חזרה, ואחר כך עוד משחק, אז מכבי... שלמה, בוא נזרוק באוויר, בוא נזרוק באוויר סתם אני ואתה, להערכתך בטרנר, ברק עולה עם הרכב החזק ביותר שלו? חד משמעית. וביום שלישי בליסבון? חד משמעית. גם שבת, שלישי? חד משמעית, שני המשחקים האלה יעלה הרכב החזק ביותר. ואז אתה מגיע בשבת, יש לך נס ציונה. שם היה שינוי מהותי, ובגלל זה גם היה שינוי מהפכה של ממש נגד טכנית. הבנתי. טוב, מה אני אגיד לך, שלמה, אני מת על התקופה הזאת, אין יותר כיף מהרגעים האלו, גם שאני שחקן. גם בתור עיתונאי חייב להגיד, זה כיף גדול. ברור, נטע לוי נהדר מהמשחק אתמול, קודם כל נאחל לו מזל טוב, נולד לו בן. מזל טוב גדול. תגיד, בליסבון מה, הוא לא ייסע עם הקבוצה? אני יכול להגיד לך שקיבלתי מסר מהסביבה הכי קרובה של נטע, תכבדו אותנו, תנו לנו לעשות את זה בנוח. מה זה כבדו אותנו? למה אנחנו לא מכבדים? מה אנחנו עושים? מה אנחנו... לא, אני אומר שהיה היום סביבה דיבורים, יהיה, לא יהיה, כבר רגועות, כן צריך, לא צריך. אבל באופן טבעי? באופן טבעי, חד משמעי. באופן טבעי, חד משמעי. לא, הוא אומר, כבדו אותנו, אל תלחצו אותנו לקבל תשובה כרגע, זה הכוונה שלי. הם עדיין לא יודעים בעצמם, הם יתייעצו, הם יעשו את זה בניחותה, ויחליטו, אתה יודע, יחליטו ביניהם. שלמה, מה עם הפועל חיפה? מה קורה אצל קלינגר? אני מרגיש שאף פעם לא, אני מרגיש שאף פעם לא רגוע שם. למה אתה צוחק אבל? כשאני צוחק מקבלים פה הודעות למערכת שאני מזלזל, אז למה אתה צוחק? לא, כי פתאום אמרת לי בחדות כזאת. מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרת לי, תירגע עם הברית של הבן של נטע שיהיה בריא, תעבור, אז אני עובר, מה, יש לי לא מעט להגיד, אז אתה רואה, עד שאני רגוע. ובאתי באמת שלב, אם אתה רוצה לגרור אותי לכל מיני דעות קיצוניות, אז יאללה. אז בוא נגיד שהפועל חיפה, אתה צודק, לא רגוע שם, אף פעם לא רגוע שם, זה חלק מהסימפטום שפוגע במועדון, תמיד יש רחש בחש, תמיד יש התנהלות סביב. לא, אבל אומרים שהתקשורת עושה. זה לא, עוד פעם, יכולים להגיד מה שרוצים, אנחנו אומרים מה שזה. התקשורת לא קמה בבוקר ואומרת, יאללה, בוא נעשה בלגן בפועל חיפה. בטח לא אני, ואני חושב שגם לא הקולגות שלי, אף אחד מהם לא חושב את זה, בוא נעשה בלגן כרגע בפועל חיפה, זה לא עובד ככה, ובמיוחד כשיש ציטוטים, אתה יודע, בפועל חיפה, במילא, במכבי חיפה, רוב הציטוטים הם גורמים, לא מוכנים שזה יהיה בשמם. אז... לא, קצת מדבר בשמו, אז אי אפשר לבוא בטענות ולהגיד... אגב, כאילו... הוא מנית פה את כל הסיפור. הוא מדבר בשמו, הוא דיבר כבר לפני זה על צחקנים, שזה לא יעבור בשקט ולא... כאילו, אז הוא אומר את זה בשמו, אז איך אפשר לבוא בטענות לתקשורת? אז זה מה שאני לא מבין מניר קלינגר, אני חייב להיות, להגיד את האמת, אני לא מבין. יואב קץ, הבעלים של המועדון עולה ולא מפסיק בלבל את המוח, ואומר את דעתו, ומצד שני קלינגר קופץ, התקשורת, אז מה קורה פה כאילו? מי לא מפוקס? בסדר, נהיה טרנד במדינה, יש כל דבר, התקשורת השם. אני חייב להגיד לך משהו ולהגיד את זה באופן גלוי. אני מאוד רציתי שקלינגר יבוא לפה, אני ממש רוצה להריח אותו, ממש רוצה לשמוע באמת את מה שהוא חושב ומה הוא מרגיש, וקלינגר נמנע מלדבר עם התקשורת, אני חושב, אגב, הוא מדבר איפה שהוא חייב, אחרי משחקים. אני חושב שזו טעות. כי גניר קלינגר לא חייב לראות את התקשורת כמשהו שהוא אויב, שמשהו לא נכון. אין מה להסתיר גם, אתה יודע, גם עוד פעם, המצב לא קטסטרופלי, כן? לא, ברור שלא, אבל עדיין, צריך לשמוע את הבן אדם. אני לא שומע כזה בלגן בהפועל תל אביב, שזה מועדון הרבה יותר גדול, שהיה לו ציפיות הרבה יותר גדולות, והוא 2 משחקים, ופה תמיד כאילו, וואו, וכולם נגדנו, אז בואו נרגיע, הפועל חיפה כרגע עם 4 נקודות, היא לא ביכולת טובה, צריך להדגיש את זה, היא לא ביכולת טובה, יש ביקורות על חלק מהזרים שהגיעו, גם על קוואמי שהגיע, גם על מירון, יש ניסיון, גם צריך להגיד, עד ה-26, עד ה-28 לתשיעי, לנסות לחזק את הקבוצה, להביא עוד שחקנים. מה זה שחקנים? מה, זרים? ישראלים, מה אתה יכול להביא? מה מחפשים? זרים. אז רגע, אז יש לי שאלה. אם קלינגר בא ואמר, חבר'ה, אנחנו לא מטומטמים לגבי הזרים, אז למה הוא מחפש זרים עכשיו? לא, כי עוד פעם, זה דווקא אני כן מצדיק את קלינגר. תסביר לי. הייתה אווירה, גם בתקשורת, שנפלו בכל 6 זרים, ווואו, מי הביא את כל 6 זרים, והם גורים כולם. הוא לא חושב שכולם גורים. לא, אף אחד לא דיבר על כולם. דיברו על אחד או שניים. לא, דיברו על כולם. דיברו על כולם, והיו ידיעות שצריך להחליף 4 ו-5 זרים. הבנתי. אז בזה אני דווקא מצדיק. אגב, אלה הודעות מקצועיות, וזה לגיטימי לחלוטין.
בסדר, אבל בזה אני זיק אותו, כי הוא לא חושב שכל הזרים, הוא נפל איתם, הוא חושב שאחד, שניים כנראה צריך לחזק. וצריך להגיד, האמת, מילה טובה ליואב, שבעניין הזה הוא באמת הלך עם קלינגר העונה, הוא נתן לו את כל מה שהוא רוצה, וגם הוא נותן לו... אני חייב ממש לסיום להגיד את דעתי, אני חושב שבאמת גם קלינגר צריך טיפה... קצת יותר להרגיע, כי בכל זאת הוא פתח את העונה אחרי גביעת אותו לא טוב, הוא עשה 4 נקודות, אני לא מצליח להבין מה כל הטירוף והבלגן מסביב, אוהדי הפועל חיפה שולחים את הבן אדם הביתה, חכו רגע, על מה אתם שולחים את קלינגר הביתה אחרי משחק וחצי, אני חושב שזה עדיין מוקדם, גם לשחקנים, אנחנו יכולים להעביר ביקורת, אבל צריך לתת להם את הזמן שלהם, צריך לתת להם זמן להסתגל, לדעתי, שחותכים כל כך מהר ושולחים אנשים כל כך מהר הביתה, זה לא נכון. אני לא אהבתי את הקריאות לקלינגר, לך הביתה. לא אהבתי את זה, זה מוקדם. לא מוצדק. לא אהבתי, אני חושב שזה קרה בגלל החילוף של חנן ממן. לדעתי, בגלל החילוף של חנן, הם לא אהבו את החילוף. זה קרה בזמן של החילוף של חנן ממן, שחנן יצא, נכנס גל הראל במקום. גם הבנתי שלא אהבו את מוטפן שנכנס. בסדר, לא אהבו, לא אהבו, לא אהבו. אבל הקריאות האלה אין להם שום מקום, בטח לא מחזור שני. נכון, מסכים. שלמה, 28 דקות עברו. עוד משהו, שלמה? מה? לאן אתה הולך עכשיו? אני בדרך לחקירה. שלמה, למה אתה אף פעם לא מזמין אותי ליום בחייך? בבקשה, תבוא, מה? אתה יודע אם אני חוקר בן אדם, אני סבלנות, אני חושב שאתה שנייה קובץ עליו בפיצוצים. אני קשה לי, אתה יודע, אני חייב מהר הכל, אני אין לי סבלנות לזה, זה קשה מאוד, שלמה, טוב. תגיע איתי. שלמה, תודה, נשמה, אחלה יום, גבר. תודה רבה לך. חברים, הפסקה קצרה וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. פירת האדום עכשיו גם בחיפה, חנות הצעצועים המובילה בישראל, פארק מתן צמוד לשופרסל. אוקיי, ולשאלה הבאה, מי המסעדה האסיאטית הטובה ביותר בחיפה? תומוקה. ככה מהר? ככה טעים. תומוקה, המסעדה האסיאטית הטובה בחיפה, גרנד קניון בקומה השלישית. לקנות רכב זו השקעה לא קטנה, לכן כדאי שתרכשו ממקום שידאג לכם כמו משפחה. היי, כאן ניסן קניאס, ואצלנו ברכב כליל כל הכוח הוא משפחה. מה זה אומר? ליווי אישי לאורך כל תהליך הרכישה ושירות שלא תקבלו בשום מקום אחר. בואו להתרשם ממגוון רכבים פרטיים, קילומטר למוך, ג'יפים, טנדרים ועוד. רכב כליל, ברקת 7 חיפה, כוכבית 2653. ב-1 בספטמבר חוזרים ללימודים. אייפד טו סקול, ככה חוזרים היום לבית הספר. ועכשיו, מגוון אייפדים בהטבות בלעדיות אצל המשווקים המורשים של אפל בישראל. חפשו אייפד טו סקול בגוגל. דרך אגב, שמעתם שיש מבצע בדוקטור גב? כן, קולקציית המזרנים החל מ-2,990 שקלים. דוקטור גב, הגב שלך, המומחיות שלנו. רוצים מחשב חדש אבל האשראי בוכה? בקיוביקס מחשבים, אפשרות לתשלום בהוראת קבע בכפוף לתנאי התוכנית. קיוביקס, קניון סינמול וקניון עזריאלי חיפה. עכשיו באמריקן איגל. קונים ג'ינס ומקבלים את הג'ינס השני ב-29 שקלים ו-90 בלבד. ניתן להשיג בחנויות ובאתר טרמינל איקס, כפוף לתנאי המבצע. 5, 4, 3, 2, 1. זהו? כבר לא נשארו לך שיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. מרפאות דוקטור יגאל בלן מבצעות השתלות שיניים של לסתות שלמות גם במקרים מורכבים במיוחד ומעניקות לך חיוך מלא בשיניים חדשות. דוקטור יגאל בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301. אלו? איפה אתה? אתה פה? לאומי פה. בכל מקום שתרצו, יש יותר נוח מזה? בקיצור, לאומי הכי נוח. השבוע בתוכנית הבוקר של רדיו חיפה, איזה בוקר? הצלצול של בלק. בא לכם להתפנק על חשבוננו בארוחה זוגית טוטוית של בלק? שלחו את המילה בלק לוואטסאפ 052-622-1075 וחכו לשיחה חוזרת מאיתנו. כשבלק מתקשר בחזרה, לא לשכוח לענות את האירוע הבא חוגגים בבלק. שמעתם נכון, חדרי VIP לאירועים עד 35 אנשים, כולל מסך הקרנה ומלצר אישי. בלק סינמו לב המפרץ ובלק גרנד קניון. איזה בוקר. ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר. ברדיו חיפה. חוץ מזה, אל תפספסו את המיקסבורגר הנדיר של בלק, אבל זאת סתם המלצה שלי. מספר 20, יניב קטן.
חזרנו חברים, אהלן, ליאב נחמני, מה נשמע, מה שלומך? מה קורה, יניב? בסדר גמור, נכנסת לעשות לנו סדר עם החבילות, לנסבון, נכון? כן, תראה, אנחנו מקבלים אמיתי. לא, שמו לך פה את האינפורמציה, לא נכונה. אוקלין, אתה יכול, עשינו בבקשה את החבילות ולא את המנויים? נכון. יאללה, בואו נתפקס חברים, יאללה, קדימה. לא, אבל בלי קשר, אני מורה בפרטים. אז יאללה, תן לנו, דבר איתנו על החבילות. גם בלי החבילה מולן. תראו, קיבלנו, יניב, אלפים של פניות. אוקיי. אלפים. אוהדים שרוצים. אתה מדבר על? הטיסות לליסבון בשבוע הבא. יש גם מאות כבר שמתעניינים לגבי הטיסות לפריז ולטורינו, אבל הטיסה הקרובה היא הטיסה לליסבון, והיא יוצאת ביום שני הקרוב, וכמו שדולב הבטיח כאן בשבוע שעבר, אז דיזנהאוס באיזשהו מקום הצליחו להוזיל מעט את החבילות, ושימו לב, עלות טיסה פלוס כרטיס למשחק היא $1,150, היא יוצאת ביום שני, טיסה ישירה לליסבון. שמעתי על המון אוהדים, יני וגם אתה, כשישבנו, שאנשים שטסים בשני קונקשנים וקונקשן, וטסים בדרכים לא דרכים, הכל כדי להגיע לליסבון, אז הנה טיסה ישירה בשעה 12, וזו, מבחינת אוהדי מכבי חיפה, זו בשורה די טובה, כי הדרך הרבה יותר נוחה, $1,150, טיסה פלוס כניסה למשחק, כל אוהד יוכל לסגור איזה מלון שהוא רוצה, זאת אומרת, גם כדי לא להגביל אוהדים. 1,150 טיסה וכרטיס למשחק, לא כולל מלון. כן, וזה פחות או יותר לא יגביל את האוהדים שרוצים, חלקם לא רוצים מלון 5 כוכבים, חלקם לא רוצים מלון 3 כוכבים, כל אחד יוכל לסגור איזה מלון שהוא רוצה. אגב, אני סגרתי מלון, יניב, ב-100 יורו ללילה. אוקיי. אז זאת אומרת שמבחינה הזו, יש אפשרויות... זאת אומרת, עוד פעם לדייק, מדובר על כרטיס טיסה למשחק בלבד, ללא לינה. נכון. כל אחד סוגר לעצמו את המלון שמתאים לו באופן עצמאי. אגב, בקרוב, לפי מה שמספרים לנו בדיזנהאוס, נפרסם חבילה נוספת שתכלול מלון טיסות אל על, שים לב, בשעות שונות מעט מהטיסה הראשונה, ואפשרות ל-VIP וביזנס, כי גם על זה יש התעניינות, וכמובן גם את החבילות לפריז ולטורינו, ונציגי דיזנהאוס יתחילו את הליך הקרטוס וחזרה לנרשמים, גם לטיסות הבאות של מכבי חיפה לליגת האלופות. חוץ מזה, כמובן שאפשר עדיין להמשיך ולהירשם בעמוד הנחיתה באתר רדיו חיפה, אפשר להיכנס, להירשם, וכמובן שעל בסיס כל הקודם, הנציגים חוזרים וסוגרים ועושים את כל מה שצריך, אבל השורה התחתונה, יניב, הביקוש הוא ברמת הבלתי נתפס, ואני חושב, וזו רק הערכה אישית שלי, שאם בנפיקה היו מאפשרים אפילו 5,000, 6,000 מועדים של מכבי חיפה להגיע, אני חושב שהם היו עושים את הדרך לליסבון, על אף שזו לא טיסה קצרה, זה 6 שעות. ואנשים... כל התקופה הזו היא תקופה מטורפת. יניב, אתה זוכר מה היה בנסיעה לאולטראפורד? אני זוכר את הטירוף, ברור. היינו שם משהו כמו 12,000 איש, אני לא אגלה מי נתן לי את הכרטיס. אבל אני זוכר. אני לא אגלה מי נתן לי את הכרטיס למשחק. אבל אני לא יודע. אני זוכר שאתה... אתה יודע. אני לא יודע. אני זוכר שאתה... כן יודע. לא? מה לא? זה אתה. אני נתתי לך כרטיס? כן. באמת? לא אולטראפו. בוודאי. אני לא יודע למה... העברת לי את הכרטיס דרך רפי אוסמו. כן? כן. שהיה איתנו על הטיסה. טסנו יום לפני, ראינו ארסנל לדורטמונד, ויום אחרי... תראה, אני חושב... תשלם לך להביא לי כרטיס. אני חושב שבכל סיטואציה, בכל משחק, המצב הוא, זה טירוף חסר תקדים, ההתלהבות, הרצון, ועוד פעם צריך להזכיר, הכל מאוד יקר. העלויות הן מאוד גבוהות, אוהדי מכבי חיפה, בתקופה הזו יצטרכו להוציא המון כסף שיהיו חלק מהחוויה הזו. אני מסכים, וכבר פגשנו היום בקפה, אוהדים שכבר סגרו לפריז, וכל מיני אנשים שכבר מחכים ומחפשים ומוכנים לטוס בקונקשנים בדרכים לא דרכים, כדי להגיע ולהיות חלק מהחוויה הזאת. ואני באמת אומר, כאילו, באיזשהו מקום, אני די שמח עבור חלק גדול מועדי מכבי חיפה, כי יש כאלה שלא מרוצים גם ממחירי המנועים. תראה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אי אפשר תמיד לגרום לכולם להיות מרוצים. המחירים, נכון, גם לדעתי, הטיסות גבוהות, המנועים, המחירים גבוהים. אין מה לעשות, המחירים גבוהים, וזה מצב שהוא לא פשוט, ולא קל. מצב לא פשוט. אנחנו כמובן נעדכן על זה כל הזמן. כל הזמן. כל מיני הודעות לגבי כל מה שקורה פה. נחמני, בוא נעשה את הפינת ווינר שלנו, אני אראה לך ונעשה את זה, כי אנחנו בפינת ווינר עכשיו. יאללה, בוא נעשה פינת ווינר. יאללה, ווינר, חברים. אם לא תשלח... איך תיקח? נדב אוקנין, מה העניינים? מה קורה, יניב? מה קורה, נחמני?
הכל בסדר. קורה? גם אתה מוצף פה בהודעות ללא הפסקה, אני קרס לי הטלפון פה. כולנו מוצפים. יאללה, בוא נרוץ עם הווינר. יאללה, בוא נרוץ. נחמני הגיע אתמול קצת זחוח, אחרי שהרמנו לו בניקוד. שלושה... לא, אבל אמרתי, סופרים במדבר. שלושה ניחושים, לא, שלושה ניחושים מוצלחים ליניב מתוך ארבעה, ורק ניחוש אחד מוצלח לליאב. את השבוע שעבר עדיין לוט ברפל עד השם. מה היום? אני מתחיל. יאללה, אני, תן לי, מה היום? דרבי דרומי, הפועל באר שבע ממסם מחשדוד, המשחק שהיה אמור להתקיים במחזור הראשון, באר שבע מגיעה אחרי הניצחון 5-0 על ביתר. מה אתה אומר, נחמני? אני גם באר שבע. גם באר שבע, יחסים, באר שבע, 1-30. אגב, אתה במשחק היום? כן. אי אפשר לעצור אותך, אתמול בדוח עד חצות, אחרי חצות, היום אתה בבאר שבע. יש עובד טקו 4 ולאשדוד, יחס של 6-40, אנחנו נמשיך באיטליה, סמפדוריה נגד לציו, סמפדוריה הופסה 4-0 במחזור הקודם, לציו מגיע אחרי 3-1 מרשים על אינטר. קטן ראשון, 2, לציו. איקס. איקס, אוקיי. ונסיים שני משחקים בליגה האנגלית. אני יודע שאתם אוהבים את הליגה האנגלית, אז דרבי לונדוני לוהט, טוטנהאם נגד ווסטהאם, ווסטהאם נגד טוטנהאם, ווסטהאם מארחת, ווסטהאם פתחה את העונה, ווסטהאם פתחה את העונה עם 3 הפסדים, וטוטנהאם עדיין לא הפסיד העונה. 2. וואו, קשה. אני הולך עם ווסטהאם. מגוון, מגוון, אני אוהב. יש פה אחד שיחק בווסטהאם והלך על טוטנהאם. אי אפשר להגיד ששיחקתי בכלל. נסעתי לטיול באוקספורד. אז אוקיי, נסיים עם ליברפול, אחרי התשיעה במחזור הקודם, פוגשת את ניוקאסל. איפה המשחק? משחק באנפילד. ליברפול. למה אתה לא לפניי? ליברפול. לא, זה לא קשה. ליברפול, לא. לא היית הולך לניוקאסל. תגיד איקס. לא, פה... זה משחק מתנה, אפשר להגיד. לא, אין מתנות. ליברפול. ליברפול. אוקיי. אחלה, עד כאן. חברים, אנחנו רק שנייה... תן לנו טעות. אם לא תשלח... איך תיקח? שנייה לפני הפרסומות תבינו, אני מקבל כל כך הרבה באמת הודעות עם המון המון שאלות. אין לי תשובות לכל מה שאתם שואלים, אני אשתדל באמת לענות על מה שאני באמת יודע, אנחנו נצא להפסקה קצרה, אני אשב פה אני ונחמני, נראה על מה כן אני, יש לי תשובות, ואנחנו נחזור להפסקה קצרה וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. זהו? כבר לא נשארו לך שיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. מרפאות דוקטור יגאל בלן מבצעות השתלות שיניים של לסתות שלמות גם במקרים מורכבים במיוחד ומעניקות לך חיוך מלא בשיניים חדשות. דוקטור יגאל בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301. מכירים את ההוא שיש לו רכב חשמלי חדש? ואת האי? ואת ההוא? ואתכם? מהיום כולם יכולים להגשים את חלום הרכב החשמלי. אלדן אלקטריק מציגה חשמליס. ליסינג ייחודי בתנאים מעולים לרכב חשמלי. אלדן, נותנים את הנשמה. כפוף לתקנון. פסטיבל מחירות בדיבני סנטר. 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועוטפי יבוא. דיבני סנטר! חיפה מול קניון לב המפרץ. החלפתם גבעה מאולגה לשמואל? או אולי עברתם טירה מטירת קרמל לטירת צבי? אם עברתם דירה והחלפתם כתובת, ודאו כי מידע זה יתעדכן בפנקס הבוחרים, כדי שתוכלו להצביע בקרבת מקום מגוריכם הנוכחי. עדכון כתובת המגורים אפשרי עד י' ב' באלול תשפ"ב, 8 בספטמבר 2022. כל המידע באתר משרד הפנים. היי מותק! אמא, אני מתרגשת. חוזרים ללימודים. וואי, אני צריכה מלא דברים. חולצות בית ספר, תיק, אפרונות, עטים, טושים, מחברות, קלסרים, יומן, דפדפות, שכחתי משהו? אוקיי, נלך לביג שופ. אני צריכה גם נעלי ספורט. ביג שופ. טוב, אולי נשב על קפה, נדבר. ביג שופ. אמא! אפשר למצוא הכל בביג שופ. חולצת בית ספר בשקל 90, 30 שקלים הנחה על ילקוט, ושני זוגות נעלי דיאדור על ילדים ב-99 שקלים. ביג שופ, חוצות המפרץ, כפוף לתקנון. מתגייסים בריקושט, סל הגיוס המשתלם ביותר, כולל הנחות ענק וחפל מבצעים. באו להנות מהנחת הכוכבים בכל סניפי ריקושט על המוצרים המשתתפים במבצע. כללית, לא רוצים לעמוד בתור? חדש מכללית, בית מרקחת אונליין. מזמינים בקליק תרופות מרשם, תרופות ללא מרשם ומוצרים נוספים ומקבלים במשלוח הביתה או באיסוף עצמי. שבת של כדורגל עכשיו
שבת של כדורגל, כל המשחקים, כל השערים, במשדר הספורט הגדול בישראל. והשבת, מכבי תל אביב נגד הפועל קריית שמונה, הפועל ירושלים נגד ממסמך אשדוד, הפועל חיפה נגד בני סכנין, ומשחק המחזור, הפועל באר שבע נגד מכבי חיפה. שבת של כדורגל, משדר הספורט הגדול בישראל, עם דולף נישליס ויניב קטן. שבת של כדורגל, שבת שש בערב. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו עם המאזינים. אלן משה, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? שמע, אני מתרגש שעלית לשידור. מי שאנשים לא יודעים, אבל אני מכיר אותך עוד מיום שהייתי בילדים של מכבי חיפה. אני יודע, וחבל מאוד שגיא עזב אותך שהייתם בנערים של מכבי חיפה ולא עם שיטה. בסדר גמור משה, מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור, שלומי טוב, איך אתה? אתה יודע מה? מכבי חיפה התחילה לשגע אותי לגמרי. אני כבר הייתי סולידי מול הטלוויזיה, פתאום כרטיס מנוי, כבר גיא והאח שלו הקטן, מתן, כן. מחפשים לו כבר. אתה יודע, מתן זה שהיית בבר מצווה שלו פעם. אוקיי. ואיפה שהוא כבר עשו אותי למשוגע. הייתי פעם כבר בטלוויזיה, מספיק לי בטלוויזיה. עכשיו לא, אולימפיאקוס. זהו, למסול. משה, אבל אתה אומר את זה בציניות, אתה לא מתלונן, אתה מבסוט. מה זה מבסוט? אתה יודע מה? אני כתבתי היום, בוואן, אני כתבתי שאתמול, לפי דעתי, נעשתה טעות. מה? אני חושב שבחר שאני מעריך אותו מעבר להכל, היה צריך קודם כל עם הקבוצה, עם החבר'ה הטובים, להוביל 2-0. אחר כך תכניס את מי שאתה רוצה. אתה יודע מה? ולהכניס את החבר'ה הטובים בשביל להכניס את הגול, בסוף השוער שלהם פספס את זה, ועשה לנו את הנקודות. רגע, אז משה, מה שאתה אומר, אני רוצה רק לסוף דעתך, אתה חושב שבחר צריך לפתוח במשחקים עם ההרכב החזק שלו, ברגע שהוא מוביל לעשות את השינויים? קודם כל תנצח את המשחק, אתה יודע, אחרי זה תעשה את השינויים. אף אחד לא יכול להיות, אני עם כל הכבוד למגן החדש, שפעם ראשונה אני שומע את השם שלו, ומגיע לו להיכנס, וההחלטה בסדר שהוא ייכנס, אבל לא ל-11. תן קודם כל להוביל 1-2, אתה יודע, שאתה כואב לי הלב שבסוף, הגול הזה, מי עשה לנו אותו? השחקן ה-12, השוער של סכנין. משה, תגיד, מה לדעתך, לקראת איזה עונה אנחנו הולכים? אתה יודע מה, אני חושב שהשחקנים, בחר, צריכים להסתכל על המשחקי חם גם מולד של האנגליות. והאנגליות תוקעות לך 4 משחקים בשבוע, ולא שומרים על אף שחקן. כל שחקן ישחק את 4 משחקים בשבוע. אוקיי. אתה יודע, באותו שבוע. הדבר הזה. אצלנו אנחנו מחפשים נוחיות, נשאיר את הכוח. לא יודע, נוחיות, אנחנו פשוט לא בקצב הזה ולא ברמה הזו. אבל אנחנו נכנסים עכשיו עמוק עמוק לרמה הזאת. תראה, יכול להיות משה, אתה מצפה שבחר ירוץ עם הרכב החזק ביותר שלו. קודם כל תנצח משחק, אחרי זה תראה, אתה יודע. אוקיי, משה. הייתה פאניקה במחצית, הכניסו ישר שלישייה, ואחרי זה את הרביעי. ואז המשחק יתראה. אני מאוד מכבד את מה שאתה אומר. אני מעריך את הדעות של כולם וגם את דעתך, וזה בסדר גמור, אבל יש בינדם אחד שאני מחזיק ממנו מאוד, וזה ברק בחר, והוא בסופו של דבר קובע. גם אני. אני יודע, ובואו נקווה שההחלטות שלו יהיו נכונות. משה, דש חמה לכולם, ותודה רבה לך, אני חייב להתקדם. תודה. שנייה אחת, אתה רוצה להתפוצץ מקנאה? מה? הוא עובד בג'מייקה כבר 12-13 שנים. וואלה, כל הוא הכבוד. הוא בא מג'מייקה לליסבון. תותח. יש לו כבר כרטיסים. תותח. מה שלא הקטן יסיק. תותח. כן, כן. משה, דש חמה, תודה רבה. תודה רבה לך, משה. תודה. דש חמה, אבא ואמא. תודה רבה, משה. תודה רבה לך. אנחנו מתקדמים. אלן טל, מה נשמע? מה יניב? יניב קטן הגדול. בסדר, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר. אתה מערד. אני מערד, מהחבורה מערד. שמלווה את מכבי חיפה עשרות שנים, עוד מיציע ג' לגדול בקריית אליעזר. נכון. עם ההסעות בימי שבת. נכון, נכון, נכון. בוא, ספר לי קצת על התחושות שלך, מה אתה חושב? התחושות שלי. קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה לקחת רגע אחד, לדעתי, הכי גדול העונה עד עכשיו, זה היה המחווה שהאוהדים עשו לך במשחק. וואלה, מה, אני, הלב שלי התפוצץ. גם שלי. ממש, ממש, ממש.
כן. ואני לא יודע אם אתה יודע, היה עכשיו, עשו סקר, את מי רוצים לראות הציור הבא במורגן. ראית את זה? כן, שלחו לי, ראיתי. ומי רגשתי, הראשון? רגשתי, ראיתי. זה אתה כמובן. ראיתי, נכון. מרגש, זהו. תודה, מעריך את זה, כן. תראה, אני קצת פסימי לגבי העונה מבחינת האליפות שלנו. מה אתה אומר על המחירים ועל כל מה שקורה מסביב? כי אני מוצף בהודעות על הדברים האלו. תשמע, קודם כל, אני הסתכלתי על זה ברפרוף, את האמת. אוקיי. ראיתי מחיר לכרטיס בליסבון שהוא מאוד מאוד זול, אמנם זה ביציע אורחים, אבל אפשר לקחת את זה לשני מקומות, אחד זה ליגת אלופות. מה זה יציע לאורחים? אני הבנתי שמכבי חיפה גובה על כרטיס כזה 27 יורו, ואנשים שקונים מהפורטוגלים עצמם זה עולה 15 יורו. גם על זה יש כל מיני דיונים. לא יודע, אני מקבל הודעות, כל אני מוצף בהודעות. يعني واني بتور واحد شاوسته تيوله كדור رجل كان انا كراني شلمت 245 و50 يورو على الكرتيس اللي رسوم ب 40 يورو لفهمين فهمتي اختك ده يتا وبيكوش نو ما انا اسوي بس لجبه ديره لجبه لجبه ما شي كوري بو بالمسخكين بارت كان تسمع ده ان بو ما انا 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 لو يدي اخ بون دبر مكصويت يلا روص مكصويت ما انت عمر אני קצת פסימי, אבל למה זה פסימי? זה אופטימי עם ניסיון. כן. יפה, פסימי זה אופטימי עם ניסיון, יפה. רק לגבי האליפות שלנו השנה, זה קצת מפחיד אותי. נראה לי שהמחליפים שלנו לא הכי טובים, בלשון המעטה. הבנתי. זאת אומרת, אתה אין לך מי לסמוך. לא שאין מי לסמוך, אני תראה, עוד פעם, זה לא חוכמה לזרוק את השחקנים שלא שיחקו, ואז לצפות מהם לתת משחק גדול. זה גם קשה, מי כמוך יודע, בתור שחקן כדורגל. לא קל בכלל. נכון, אבל אני מקווה שנצליח אולי להחזיק בשיניים עד סוף נובמבר, עד אמצע נובמבר, שנסיים את ה... או שלא נסיים את הסאגה האירופאית, ואז באמת להתפוצץ עם ההרכב הראשון שלנו. אתה טס לליסבון, לפריז, לאן? אני כרגע עשיתי חבילה לעצמי, כן? כמובן, אני אסע כנראה לפריז, נראה גם מנצ'סטר, נראה גם עוד איזה משחק בלונדון, אני אטוס ללונדון, אבל לא לפריז. אוקיי, טל, אני מודה לך, שתהיה לנו אחלה עונה ותודה רבה. אמן, אמן, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה אחלה יום. אלן מאיר, מה נשמע? תוריים טובים קטן, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. קודם כל מתרגש לדבר איתך, דבר ראשון. תודה רבה. דבר שני, רציתי דווקא לדבר על משהו שלא רציתי לדבר עליו. מה? וקודם כל אני אגיד מזל טוב לנטע לוי על זה שהפך להיות אבא לבן בכור. בירחנו אותו. ויש לי איזה מיני הצעה ככה להעלות אותה, ככה לגלי היתר. קדימה. מצד אחד, להיות אבא ובברית של הבן שלך, דבר סופר מרגש. נכון, קטן? אני גם חוויתי, גם אתה חווית, נכון? נכון. נכון, מאיר? סופר מרגש. מצד שני, יש גם את המשחק בליגת האלופות, לסבור משחק ראשון, אתה קפטן, איך עושים הכל? אז אני ככה קראתי איזה מדווה לרקוד לשתי החתונות. מה הכוונה? כן. לפי דעתי, אפשר את הברית לעשות, אפילו... ולמאדרים, לעשות אותה על הבוקר, בנצח חמה, 6:30 בבוקר, עושים ברית בבית כנסת, ועושים את זה בהרבה מקומות, לקראת 8 מחפשים טיסה לליסבון, 6 שעות טיסה, ב-4-5 הוא כבר במלון, יוצא עם השחקנים לכיוון המשחק, כמובן בהרכב הוא לא יפתח נטע, אבל תחשוב על זה, דקה 80, נטע לוי, נכנס כמחליף, קפטן, בליסבון. בוא נגיד שזה הכנה הכי לא אידיאלית למשחק. לא שמעתי בחיים שלי השחקן שסתה 6 שעות והוא משחק בליגת האלופות באותו יום. אבל תקשיב, יש פה שני אירועים שמתנגשים ביחד. עם כל הכבוד, הברית, אי אפשר לדחות והכל. אתה יכול להקדים, נגיד, כמו שאמרתי, לבוקר בצורה הזאת. ווואלה, אתה יכול לעשות פה איזה מהלך. תן לו 10 דקות אחרונות, גם שיהיה לך עיבול לספסל, כן לך קשרים אחורים. תראה, אני לא יודע מה נטע יחליט, בוא נחכה עוד כמה, נראה מה ההחלטה שלו. אבל אני אומר, ברמת הרעיון, השנה גם עושה כיפור, הרבה סוגיות דתיות, נקרא לזה ככה, לובו בקמפיין. כי אני חושב, אם הקמפיין התחיל בכוח עליון, הגול העצמי, המהפך, סונגרן, אז יש פה משהו שכאילו עובר לכוח עליון. אתה מבין? יש פה איזה משהו סימבולי שצריכים... שמע, אנחנו נחכה לקראת שבוע הבא, נדע אם נטע טס או לא, והרעיון שלך, אנחנו נציף אותו. תציף אותו, ויש לי גם רעיון לטורינו, מה עושים, וזה כבר לא היה לו פעם הבאה. פעם הבאה, תודה גבר, תודה רבה מאיר להתראות, ביי, תודה גבר. אלן ירדן, מה נשמע? מאזין האחרון שלנו להיום, מה קורה? בסדר, מה שלומך יאני? ירדן, זה היה כן. באת עם החולצה של רובן עטר ואמרתי לך שזה השחקן שאני מעריץ. כן. יפה. מה קורה ירדן? הבמה היא שלך. בסדר. בשלוחה. שלומי מצוין, אתה רואה? יושב פה ברדיו. הכל בסדר. איך אתה? אני מעולה. טוב,
כן. אתה יודע מה אני חושב שכדאי לעשות בבתים שלי את התלופות? מה? יש לי לעלות עם חצי הרכב של הקבוצה הראשונה, אוקיי. וחצי קבוצה שנייה. מתי? במשחקים של ליגת האלופות או בליגה פה? ליגת האלופות. מה, לא לעלות עם ההרכבים החזקים? לא, נעלה עם חצי הרכב טוב, חצי פחות. למה? כי מה? כי הליגה יותר חשובה וצריכים לזכות רק בליגה. אוקיי, אז דעתך, תודה. יש הרבה אנשים שחושבים כמוך שקודם כל הליגה היא בהרבה יותר חשובה ממשחקי ליגת האלופות. בסופו של דבר ברק בחר החליט בדיוק איך הוא עולה. ירדן, אני ממש מתנצל, הזמן שלנו נגמר, אני מאוד מעריך את זה שהגעת לפה היום לרדיו, ותודה רבה שהיית לשידור. ירדן היקר, תודה רבה לך. חברים, אנחנו צריכים לסיים, באמת גם אני, נחמני, נדב, כולנו מוצפים פה בשאלות, בהודעות. אי אפשר לרצות אף פעם את כל העולם, אני מבין את התלונות, אני מבין גם את אלה שחושבים שצריך לעשות את הדברים אחרת, זה ברור לחלוטין. אנחנו פה, ננסה להציף את הדברים, ננסה לדבר על הדברים. מה אתה אומר, נחמני? מי שצריך פרטים שיפנה או למכבי או לאתר, כן, בסדר גמור. אנחנו גם נהיה פה גם מחר. על מנת לדבר על הכל, חברים שלנו, כולכם, המשך יום נעים.